כשבאו אבותינו לארץ, באו ממרוקו, מעיראק, מכל המזרח, הגיעו לארץ, אז מה אמרו להם? לך לך מארצך, תתנתקו ממה שלמדתם בארץ שלכם, ממרוקו, מעירכם, ממולדתכם, תתנתקו מכל המנהגים, מכל המסורות שלכם, זה לא תרבות, זה תת רמה, עזבו, בואו תיכנסו, תהיו איתנו, עזבו הכל והתחילו דרך חדשה. תלמדו אותנו, אנחנו רמה, אנחנו האירופאים, אנחנו יודעים, אנחנו מבינים, תלמדו מאיתנו, אנחנו נשדרג אתכם, נעלה אתכם ברמה. אז מה שאנחנו פה באים להראות לנו שדווקא לא הולך לך, אלא בוא לך, אנחנו מבחינתנו כרגע בדור שלנו, בפעילות שאנחנו עושים, אבי אשר, אנחנו, הבקשות, השירה, אנחנו רוצים דווקא לומר לדור הצעיר שלנו, בוא לך לארצך ולמולדתך ולבית אביך, נחזור למנהגים, נחזור לשורשים, לתרבות, לשירה, לתפילות, למנהגים, למנגינות, הדברים האלה שיתפסו תאוצה ויתפסו, אנחנו רוצים בעצם לתפוס את הדור הצעיר ובייחוד את בני התורה של הדור הצעיר כדי שהם ייכנסו איתנו ויחזרו חזרה לשורשים. יעזרנו השם שנצליח על דבר קודשו. אמן. ברוך.